אז ממש תודה רבה שכולכם באתם, ממש מאוד מרגש אותי לראות את כולכם. זה קצת הזוי בעיניי שפעם האחרונה שכולכם הייתם פה אצלי בבית זה היה חנוכת הבית, שרפאל היה עוד בחיים והוא דיבר. אני לא יודעת מאיפה להתחיל. היום זה בעצם האזכרה שלו, 12 חודש. בעצם בגלל שזה שנה מעוברת, אז חודש הבא אחרי 13 חודש יוצא בדיוק ג' אב, שזה היה תאריך העתירה שלו. מה אני יכולה להגיד על רפאל היקר? כולכם, אני מקווה מאוד שאתם הספקתם להכיר אותו, לפחות קצת קשה, בוא נגיד ככה, לא לזהות אותו מבחוץ. למרות, הוא סבל המון. הוא סבל המון. ממש לא סתם שקוראים לו בעל ייסורים של הדור שלנו. אבל למרות כל הסבל, הוא ניסה כמה שאפשר לפגוע בלבבות של אנשים, לאהוב כל אחד, לקבל כל אחד, כמו שהוא היה רוצה שאנשים יקבלו אותו. הילדים שלי ואני זכינו, למרות שאנחנו פיזית ויתרנו על השמש כי היינו צריכים להוריד את התריסים ושכל התאורה שלנו יהיה לדים ולחיות פיזית בחושך, זה היה כל כך קל לוותר על השמש הפיזית מבחוץ, כי הוא בעצם היה השמש שלנו, הוא הביא את השמש בתוך הבית שלנו. לצערי זה היה קצר מאוד, 3 שנים מאוד קצרות, אבל מלא רגש ואהבה המון. אפילו חסר לי המילים. מה שבעצם קרה לפני 1.5 שנה בערך, הוא בעצם הלך לארצות הברית, ומעבר למה שהיה לו ביום יום שהוא נולד עם המחלה הזאת, גילו לו עוד סוג של סרטן. ואני ידעתי כאשתו שיש אפשרות שזה, אמנם זה מאוד נדיר, אבל זה כן יכול לקרות שבגלל המחלת רגע שלו, שהוא כן יכול, מזה יכול להתפתח עוד סוג של מחלה של סרטן. וזה בעצם אחרי 37 שנה, זה בעצם מה שקרה. כי תכלס, איפה שהמעט מקומות שכן כתוב על המחלה שלו, הוא בכלל עבר את הגיל שחשבו שהוא בכלל יחיה בו. בגלל שברוך השם הצליחו ממש לטפל בו כמו שצריך, והוא קיבל את תשומת לב שהוא היה צריך מבחינת רפואה והכל, ודאגה. אבל תכלס הוא אלם שהוא עדיין כאילו חי בגיל האחרי שלו. הממוצע זה 20 בערך, 22. אז בכלל הוא היה נס גמור שהוא היה עוד חי כל כך הרבה שנים. וזהו, ובעצם כשגילו לו את זה הוא היה מאוד רחוק מאיתנו, אז היה גם מאוד קשה להתקשר איתו בגלל השעות ובגלל שבתות וחגים. אבל מה שאני הספקתי להבין, שגילו לו עוד מחלה, שבעצם זה היה את המחלה בדם, אני לא ידעתי את זה אז, אבל רוב הסיכויים הוא כבר לא, אין לי מה לדבר, כאילו טבעי, כן? שלא נותנים לו סיכויים. הוא לא הצליח אפילו 5 חודשים לעבור את הכימותרפיה. בעצם, למרות שהוא היה מסתובב עם סרטן בעור, הוא לא היה נקרא חולה אונקולוגי, כי זה בעצם, הוא נכנס לחדר ניתוח, מוריד את
את הנגע, וזהו, הוא ממשיך. הוא לא היה חי עם סרטן ביומיומי. אז בעצם עכשיו שפתאום כן גילו לו את המחלה הזאת, אז בעצם אחרי 37 שנה הוא היה צריך לעבור פעם ראשונה כימותרפיה. ועם כל המחלת רקע ועם כימותרפיה ביחד, לא רק שזה מזרז ומקדם את המחלה בהרבה יותר מבן אדם רגיל שאין לו מחלת רקע, אבל גם כן הוא נחשף לכל החיידקים וכל המערכת חיסונים שלו מאוד מאוד חלשה. גם בזה שכמובן אם אנחנו מכניסים פה את המצב הנפשי, הרגשי, שהוא היה כן רחוק מאיתנו, תוך כדי כל התהליך הזה, אתם הספקתם להכיר אותנו כזוג שבאנו להתחתן פעם שנייה. לצערי, שהוא היה שם, נשלח גט שני. אז בגלל זה, לצערי, אני לא הספקתי לשבת על השבעה. לא הלכתי ללוויה שלו כדי לא להכעיס את המשפחה. אני החלטתי שאין פה מקום של אגו ואין פה מקום, למרות שאני יודעת שהוא היה רוצה את זה, ולמרות שתכלס אנשים היו יכולים להגיד לי שמגיע לך, אבל זה לא היה בשבילי, זה היה היום שלו, זה היה היום של המשפחה שלו, במקום ללכת ללוויה, אני החלטתי ללכת לים באשדוד באותו יום שהם קברו אותו, כי בעצם הוא נפטר בארצות הברית. הם עשו את ההספדים שם, הוא בעצם נפטר, זה יצא ביום שישי, אז פה זה היה כבר שבת. והטיסו אותו ביום ראשון, יום שני כבר הייתה קבורה פה באלעד. אז עשו לו עוד פעם הספדים פה בארץ. אז קברו אותו כבר ביום שני. זה בכלל, בשבילי אני לא ידעתי אפילו שהוא נפטר, עד אחרי שזה קרה. חברה שלי שהפסקנו להיות בקשר, השנה לפני זה, סיבות אישיים שהיה לה מאוד קשה שחזרתי להתחתן פעם שנייה. היא זאתי שאמרה לי בעצם, אני עכשיו שמעתי באוקטיים באמת, אני מצטערת מאוד לשמוע, ואני לא הבנתי, כי עד בעצם 3 שבועות, למרות שקיבלנו פרקט שני, היחס בינינו זה כאילו שלא היה שום כלום, זה כאילו לא היה פריטות אמיתית. זאת אומרת, למרות שאין לנו שום נכס, אין לנו ילדים ביחד, אין לנו חובות ביחד, אין לנו הלוואות ביחד, זה כאילו תכלס, אם אתם חושבים על זה, זהו, פריטות, נגמר. זה כאילו, זה לא עצר אותנו כאילו להרגיש את מה שאנחנו הרגשנו. וסיבות מאוד מאוד מורכבות בין המשפחות שלא תמכו וכל מיני עניינים, הצליחו להפריד אותנו פעם שנייה. זה לא היה מרצוננו לצערי. בסוף של דבר כנראה זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. כי נגד כל הסיכויים אנחנו עמדנו מתחת לחופה פעמיים, בלי תמיכה של אף אחד במשפחה, לא שלו, לא שלי, וכנראה לא יודעת, לא זכינו לעשות את זה פעם שלישית. אמנם שכן קניתי את הסמלת כלה שלי, כי חשבתי שהרי הוא יבוא, שהוא יבוא בעצם. אז בקיצור, אז בעצם, אז בעצם אני כן קניתי את הסמלת כלה, כי הוא אמר שהוא מגיע לארץ ואנחנו נעשה את זה פעם שלישית, והפעם הוא אמר שהוא יעשה את כל מה שהוא יכול כדי להחזיק מעמד שאנחנו נצליח ביחד. אז לקחתי את זה כמובן, כל ליבי אני עשיתי את זה בשמחה, וקניתי את הסמלת כלה, קניתי לו כבר את החולצה שלו, את הכיפה, הכל, צילמתי את זה, שלחתי לו את התמונות, הוא מאוד התרגש, ובעצם זה גם נתן לו חיות ומשמעות להמשיך להילחם
לחזור, כאילו שיש לו על מה ללחם, לא לוותר על החיים שלו, כי הוא נכנס לדיכאון מאוד מאוד עמוק. מאוד מאוד עמוק, הוא היה חודשים על גבי חודשים זרוק בבית חולים, בלי שאף אחד ביקר אותו, והיה צריך לבקש מאחיות גבוהות לעזור לו, להתפנות, כי הוא כבר היה עם הליכון, הוא כבר נשאר לו, כאילו כל השיער כבר היה קירח, ופשוט לא היה לו כוח ללכת. אז אמנם שאנחנו כן היינו בקשר, היו הרבה תקופות שעברו גם שבועות שאין לי מושג לאן הוא נעלם ומה קורה באמת, כי היה לי מאוד מאוד קשה לתקשר איתו. אז בעצם החברה שלי זאתי שאמרה לי את מה שהיא אמרה לי, הייתי בהלם. אמרתי, כאילו, מי אני עכשיו הולכת להתקשר? מי אני הולכת להודיע? כאילו, אני לבד. זה יוצא 5 בבוקר ביום ראשון, הילדים ישנים, היא העירה אותי באמצע שינה עם ההודעה כזאת, אני כולי רועדת, אני מתחילה לצרוח. אני לא הבנתי מה קרה. לפני 3 שבועות שלחתי הודעה, הוא מגיע, הוא אוהב אותי, הכל בסדר, כאילו, והוא מצטער על כל העוגמת נפש, והוא מנסה כמה שאפשר להילחם. והוא מחכה לרגע לחזור הביתה. אז התקשרתי לחברה שלי, נראה לי אני הפלתי אותה, צרחתי, עד שהיא הצליחה להרגיע אותי. אני הייתי פשוט בהזיות, הייתי בהלם. וזהו, ובסופו של דבר, באותו יום, הוא תמיד אמר לי, כי הוא אף פעם בעצם לא היה, הוא אף פעם לא היה בים, כי אסור לו לצאת הרי ביום. אז בעצם פעם ראשונה שהוא הלך לים זה שהוא הגיע לארץ והצלחנו ללכת ביחד עם הילדים בלילה. וזהו. זה היה המקום שלו. זה היה המקום שלנו, כי זה המקום הכי מאושר שאנחנו אהבנו להיות. כל כך רוגע, והילדים, ראינו איך הם רצים ואיך הם בונים כל מיני דברים בחול, וזהו, זה היה המקום שלנו. כשאנחנו רצינו ליהנות, הלכנו לים. וזה גם כן הכי שקט, הכי טוב, היה לנו זמן איכות, ובעצם, אז הוא אמר, הוא מחכה לרגע ללכת לים. אז אמרתי, אוקיי, תחזיק מעמד, אנחנו נלך לים. ואנחנו נתחתן שוב, אני מקווה שהרבנות יסכים פעם שלישית, אבל אנחנו נעשה את זה, נראה כבר איך נעשה את זה. אז זהו, אז הלכתי לים. בשבילנו, כתבתי את השם שלו בחול, הכי מלא. אז תוך כדי הלוויה היה, אני הלכתי שם לבד. שרתי לו. אמרתי לו כמה שאני מאושרת שהוא כבר סוף סוף לא סובל, ועכשיו אמרתי לו שאתה רוקד בשמש עכשיו, איזה כיף, אנחנו עכשיו יכולים ביחד לרקוד בשמש עכשיו. זהו, ואז כמה שעות לפני שקיעה אני הגעתי. אני אף פעם לא הייתי שם באלעד, אז אני לא הכרתי לו זה, ואני כמו מטורפת, אני מחפשת איפה זה. עד שאני כאילו ראיתי מאחורה שם, כאילו הייתי צריכה למצוא מקום כאילו טרי. שריתי את השם שלו מרחוק. אני נפלתי על הרצפה, אמא שלי הייתה צריכה להרים אותי, אני לא הייתי מסוגלת אפילו ללכת לקבר שלו. זהו, הגעתי, נפלתי ככה, כל כולי, על החול, על האדמה. זה היה הזוי, כי אני ראיתי אותו בווידאו לפני 3 שבועות, לפני חודש, וכאילו לדעת שאחרי
כאילו, פעם הבאה שנראה אותו, זה באדמה. אני זוכרת איך שהוא עזב פה בפתח של הדלת שלי. הוא הביא לי נשיקה במצח, הוא אמר לי, הוא לא יעזוב, הכל יהיה בסדר. מאיפה הייתי אמורה לחשוב שזה יהיה הפעם האחרונה שנראה אותו? אני עדיין נלחמת, מאוד מאוד קשה לי, עדיין. אני הכי אמיתית והכי כנה עם הקושי הזה, שכאילו, מה המשמעות שלי כבר? כי אני לא פה ואני לא שם, ואין כותרת, אין משהו רשמית שאפשר לשים עליי. כי לפי דף אני לא אשתו, בלב אני אשתו, זה מה שהוא רוצה, זה מה שאני רוצה. אני יודעת שאני עושה מה שאני יכולה. זה מנחם אותי גם. אני מקווה מאוד שזה מנחם אותו. אני כל הזמן חושבת לעצמי, הרגע שהוא נפטר, זהו, כמו מטורפת. עכשיו, רק רוצה משיח. בשביל הסיבות האישיים שלי, אנוכית, ממש, רק כדי לראות אותו בתחיית המתים. זהו, כאילו, כמובן, בשביל כל עם ישראל וזה, אבל אני בחיים לא התפללתי למשיח כמו השנה הזאת. ממש, כאילו, כל הזמן. עד כדי כך אני שומעת שיעורים ודברים, והיום, בדיוק היום אני שמעתי שיעור שזה רב שהוא אמר שהוא מכיר מישהו שהוא כל כך תמים, שהוא מחכה למשיח כל יום ויום, עד כדי כך שכל פעם הוא חונה את הרכב שלו, הוא חונה את זה, כאילו לא, הוא כאילו הוא עושה ריברס. זאת אומרת למה? כי אם במקרה ישמע את השופר, הוא יכול בקלות ככה לצאת מהחנייה. שהוא לא יצטרך אפילו שנייה אחת לבזבז את הזמן לבוא ולראות את המשיח. זה כאילו, אנשים, זה לאו דווקא הם חייבים לעבור כל כך הרבה. אז אני לא יודעת, זה התקווה שזה נותן לי מאוד. ואז חברה שלי שהיא באה לנחם אותי, היא אמרה לי משהו מאוד מאוד יפה, וזה מאוד ריגש אותי ברמות. היא אמרה לי לפני שבוע, היא אמרה לי, את כל כך מפחדת, ואת כל כך כאילו רודפת ומקווה ומנסה להילחם ולתקן, שאת תקבלי את הכותרת כאשתו כדי לקבר לידו. קודם כל היא אמרה לי, חכי, משיח מגיע, את לא תצטרכי לקבר לידו, הכל בסדר. משיח מגיע, את לא תמותי עד אז. ועוד יותר היא אומרת לי, שלמה את חושבת שאין לך זכות לראות אותו? בגלל גט? הקדוש ברוך הוא יודע מה האמת. הוא יודע מה היה, מה אתם הרגשתם בלבבות. תשמחי עליו, שיהיה רק אמונה. וכמו שבני ישראל, כל עם ישראל היה את החורבן הראשון, היה את החורבן השני, היא אמרה, למשל, כמו שאני הרגשתי, היה לי את החורבן בית המקדש הראשון, זה היה הגט הראשון, ואז את השני. היא אמרה, את חייבת לשמוח עכשיו, יש לך את השמלה הקלה שלך. עכשיו הגאולה מגיעה, יש לך עכשיו את בית המקדש השלישי, וזה לנצח. וזה האמיתי, זה הנצח. ואז היא התחילה להגיד שמספר 3, יש עניין מאוד חזק וזה, וזה ממש הרגיע אותי. זה ממש הרגיע אותי, ואני, כאילו, זה פשוט להרים את העיניים למעלה, ופשוט להבין שאני לא מבינה כלום, אני לא יודעת למה ואיך, ועד היום אני אפילו לא יודעת איך הוא נפטר. אני לא יודעת אם הוא היה לבד, אם מישהו אמר איתו את השמה, מה קרה, אם הוא שאל עליי, כלום. אני רק, דבר אחד אני ידעתי שהוא נפטר, שבאותו יום שישי, שזה קרה, שבעצם זה היה אצלו, זה היה פה שישי בלילה, קמתי באמצע הלילה, כולי זהה, לב שלי דופק, זה היה קר, פחד אימים, שחלמתי שאני יושבת ליד הקבר שלו. הייתי בהלם, אמרתי, לא, אין מצב, כאילו לא, תמחקי את זה, כי כנראה אני חשבתי, נכנסתי לחרדה, אני לא שמעת ממנו 3 שבועות.
אני הבנתי שהוא בעצם סיפר לי אותו שזה. זה היה הגודביי שלו, זה היה הפרידה שלו. הלוואי שאני נזכה עדיין לראות אותו בחלום. זה הדבר הקטן שאני אוכל לעשות. הוא רצה בעצם שכולם, כמה שאפשר, ידעו את שמו, כי הוא רצה להביא מודעות על המחלה שלו, והוא רצה להביא, שכל אחד יבין מה זה שאנחנו נראה חמלה לאחד השני. ואהבת לרעך כמוך, לא לשפוט אחד השני, לקבל כל אחד. כי הוא עבר הרבה, ואנשים לא הבינו אותו ושפטו אותו, צחקו עליו, הורידו אותו, השפילו אותו, וזה לא אמור להיות ככה. אולי תשאלו מי זה האיש מאחורי המסכה לפני שאתם שופטים. וזה היה כל העניין, שהוא רצה כל כך הרבה שאנשים יכירו אותו ואת הסיפור שלו. אז אמרתי, הקדוש ברוך הוא, אני לא יודעת מה הסיבה שאני עדיין נשארתי פה. כמובן יש לי את הילדים שלי, אז אני הבנתי שזה גם המשמעות וזה מה שאני אמורה לעשות. אבל אני הבנתי שלפחות אם אני פה, גם עם הכאב שלי, כמה שזה נשמע מגוחך, לקחת את הלימונים, את הכאב ולהפוך את זה ללימונדה, להוסיף קצת סוכר, להרדים את זה למעלה ולפחות להשתמש בזמן שיש לי, לעשות את הדבר הכי טוב והכי נכון, ואם אני יכולה להביא לו נחת בשמיים תוך כדי שאני פה, כי הרגע שהם שם למעלה, אין להם כבר עוד מצוות שהם יכולים לעשות. אז אם אני יכולה לעשות את זה למענו, אז זה הזכות שלי. זה הזכות שלי, ואני חושבת שזה גם הזכות של כל עם ישראל, שמי שיכול לשמוע את הסיפור שלו, שישמע, שיקח לליבו ולתשומת לב. באמת, מי היה חושב, הדבר הכי פשוט בעולם, לצאת לשמש, שזה, צריכים להגיד תודה. אז אני מודה לכם מכל הלב באמת שאתם באתם, שאתם השתתפתם, יש לכם זכות ענקית מאוד גדול. אני מקווה שהוא פה איתנו, הוא מחייך, והוא פה, ומקבל הרבה נחת, ואני ממש מודה לכם מכל הלב, ממש תודה רבה, ריגשתם אותי, ושכל זה יהיה ימי נשמת רפאל יעקב ישראל חי בן איריס. ואמרתי רק שאני אגיד את התפילה אל מלא רחמים. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע. מזהירים נשמת רפאל יעקב ישראל חי בן איריס שהלך לעולמו בעבור של בני נדר אתן צדקה ועד זכרת נשמתו בגן עדן תהיה מנוחתו. לכן בעל הרחמים יסתרהו בסתר כנפיו לעולמים ויצרור החיים את נשמתו. אדוני הוא נחלתו וינוח בשלום על משכבו ונאמר אמן.